גם אם זה קצת פחות איקוני מזה. אם אתם אוהבים לאסוף חפצים נוצצים, ומי שלא, אתם לא בתחביב הנכון, אתם חייבים להכיר את יוקה וליילי. תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים, ובואו נתחיל. ב-2014 כמה מהמפתחים האהובים עליי בעולם שעבדו על בנג'ו קזוי, דונקי קונג קאנטרי, קונקרס בד פר דיי וגולדן איי הבינו באיחור שדברים כבר לא יהיו אותו הדבר אחרי שמייקרוסופט קנתה מנינטנדו את הסטודיו האגדי ררוויר ב-2002 והחליטו לעזוב את החברה ולהקים סטודיו חדש בשם פלייטוניק במטרה להחזיר לגיימינג את הקסם של שנות ה-90. התוצאה הייתה יוקה-ליילי מ-2017, משחק בו אני אישית תמכתי דרך קיקסטארטר, פלטפורמר תלת-ממדי שהוא ההמשך הרוחני של בנג'ו קזוי, השבויים לנצח כנראה בכלא חשוך במרתפי אקסבוקס, בכיכובם של זיקית בשם יוקה והטלפס גלגל בשם ליילי. המשחק יצא לביקורות נוקשות יחסית על הכל ממצלמת המשחק לביצועים ולעיצוב השלבים. אני אישית מאוד אהבתי אותו. גם אם הוא רחוק מהטופ 10 שלי כמו דונקי ובנג'ו, ויכלתי לסלוח לו על רוב הבעיות, בגלל כמה שנהניתי מהגרפיקה, הסאונדטרק והטריפ הנוסטלגי. ב-2019 הגיע משחק המשך בשם יוקה-ליילי and the Impossible Lair, שבאופן מפתיע שינה ז'אנר לפלטפורמר דו-ממדי סטייל דונקי קונג קאנטרי, שהתקבל הרבה יותר טוב ולדעתי לא נופל מסייד סקרולרים מודרניים גדולים, כמו סופר מריו וונדר ודונקי קונג קאנטרי טרופיקל פריז. מאז The Impossible Lair אני ממתין לחדשות על המשך תלת-ממדי חדש בסדרה, שאולי או אולי לא יקרה יוקה-ליילי, עד שלאחרונה פלייטוניק הודיע על החלטה מפתיעה ותמוהה. המשחק הבא שיוציאו, בעל השם הקרינג'י במכוון יוקה ריפליילי, הוא רימיק מקיף של המשחק המקורי שיצא לפני פחות מ7 שנים. האכזבה שעדיין לא הוכרז המשך הוחלפה בהתעניינות כשטריילרים ותמונות של הרימיק התחילו לצוץ, ובהן אותו משחק ששיחקתי בגרסה יפה בהפרש, עם גרפיקה בין הטובות בתחום, גיימפליי משופר בהפרש וטאצ'ים רבים לשיפור זרימת המשחק. עכשיו ששיחקתי ביוקה ריפליילי במלואו, יש לי כמה דברים להגיד. דבר ראשון, איזה כיף. אני משוחד רצח כי זה הז'אנר האהוב עליי, אבל אין משהו שאני אוהב כמו פלטפורמר תלת-ממדי צבעוני ומסוגנן, ויוקה ריפליילי הוא אחד היפים שראיתי. זה מסוג הרימייקים שאני מייחל לכל פייבוריט ישן שלי, וכל דמות, אובייקט וטקסטורה במשחק נבנו מחדש עבור חומרה מודרנית. חלום שלי לשחק ברימיק של בנג'ו קזוי וטוי משודרג לגרפיקה מושקעת כזאת. הסאונדטרק המעולה של המשחק המקורי, שנכתב על ידי גרנט קירקופ, דיוויד וייז וסטיב ברק, כולם מלחינים אגדיים מרר, הוקלט מחדש בתזמורת חיה ונשמע טוב בהפרש. כשהדבר היחיד שהיה חסר לי זה עוד כמה מנגינות או וריאציות חדשות, כך שירגיש עשיר כמו משחקי בנג'ו קזוי. אבל בכנות, זה בגלל שאני חמדן וחסר סובה בכל מה שנוגע לקירקופ. בגזרת הגיימפליי נעשו מגוון שינויים, חלקם לטובה וחלקם לרעה. יוקה-ליילי המקורי היה משחק מאתגר יותר, עם כמה אתגרים שהצבנו אותי מספיק בשביל לוותר על 100%. בריפליילי, פלייטוניק כנראה חשבה שצריך ליישר קו עם מה שהם תופסים כפלטפורמר מודרני, והורידה הרבה מהאתגר במשחק. אם במקור היינו צריכים לעבוד בשביל כל פייג'י, סטייל בנג'ו או מריו גלקסי, הפעם מספר הפייג'יז הוכפל, בהשראה ברורה ממריו אודיסי, ובדומה לאחרונה לדונקי קונג בננזה, וכתוצאה הקולקטיבל הראשי מאבד מייחודו, והתמריץ להתמודד עם אתגרים משמעותיים יותר, יורד. למה להתאמץ כשהמשחק די מחלק אותם בחינם, למעשה, ניתן אפילו לדלג על חצי מהמשחק ולרוץ ישר לבוס האחרון אחרי 2 השלבים הראשונים אם אספתם מספיק. לא יודע למה מישהו ירצה לעשות דבר כזה, אבל זה אפשרי. פלייטוניק השטיחה 2 מכניקות נוספות מהמשחק המקורי, אחת היא היכולת להרחיב פעמיים כל שלב, כעת השלבים פתוחים לחלוטין מההתחלה, וזה דווקא שינוי סבבה לגמרי. והשנייה, לגבי האני חצוי, היא שבמקום ללמוד תנועות במהלך המשחק מטראוזר הנחש, ליוקה וליילי יש את כל התנועות שלהם מההתחלה.
חוץ מתנועת התעופה שוברת המשחק מהמקורי, שהפכה להיות פאוור-אפ זמני. אני אישית אוהב לדעת שיש תנועות חדשות שאלמד איפשהו בכל שלב חדש, ובעוד שבקטרקינג יכול להיות מעצבן, זה חלק מהצ'ארם של הז'אנר. כעת יש לנו חופש מוחלט להשיג הכל במשחק מהרגע הראשון, ויש לזה הרבה יתרונות, אבל בתמורה מאבדים הרבה מתחושת ההתקדמות וההתפתחות של גיבורנו. למעט הטוניקים שניתן לרכוש, שיכולים לשדרג לנו את הבריאות, הסטמינה ומגוון יכולות שימושיות אחרות, ואפילו לשנות את לוק המשחק ולהפוך את האויבים לקצת יותר מאתגרים. ואפרופו האויבים, הקומבט במשחק חלש למדי. כל אויב מחוסל במהרה ללא כל מאמץ על ידי תנועת הספין הבסיסית, ומה שאפילו יותר מאכזב הוא שהבוסים במשחק, למעט הבוס האחרון, כלילים ומשעממים. זה טיפה מאכזב שהחבר'ה שעבדו על הבוסים ב-DK64 ובנג'ו-טוי לא הצליחו לייצר משהו יותר מרגש. ביקורות נוספות שלי הן שמסכי המיינקארט של קרטוס, מה שמנע ממני 100% במקור, הם עדיין החלק הכי מעצבן במשחק, ובעוד שידעתי שהסיכוי קלוש שנקבל פה שלבים ראשיים חדשים, זה היה מקפיץ את הרימיק ואת המשחק כולו עוד כמה רמות. וזה לא שכל העולמות שיש במשחק הם מאסטרפיס או משהו, כן? הקזינו היה ונשאר נקודת שפל בהרפתקה. התוספת החדשה האהובה עליי ברימייק היא מסכי הרטרו המגניבים של רקסטרו הדינוזאור המפוקסל, שהם בפועל מיני משחק פלטפורמר שמרגיש מתקופת הנינטנדו הראשון, רק עם גרפיקה בכאילו מפוקסלת ובתכלס מהממת. אלו היו הסחות כיפיות ונוסטלגיות במיוחד. בסופו של דבר, גם אם יוקה ריפליילי הוא לא משחק ההמשך לא איחלתי, קשה להכחיש שמדובר ברימייק ראוי, יפהפה ומושקע מכל טוב. לסיכום, יוקה ריפליילי הוא מתנה לחובבי פלטפורמרים, ובמיוחד לשחקני אקסבוקס, פלייסטיישן ומחשב, שצמאים לקצת מגוון נינטנדו סטייל בספריית המשחקים שלהם. המשחק נראה ומשחק נהדר, הסאונדטרק קאצ'י לעלה, ובמחיר ההוגן למדי של $30, תקבלו 15-20 שעות של כיף נוסטלגי טהור. לכו לבדוק אותו, ותראו לכל הקפיטל ביז של עולם הגיימינג, שיש עדיין ביקוש לטעם של פעם. הציון שלי ליוקה ריפליילי 83. שיחקתם אותו? שכנעתי אתכם ללכת לבדוק? כתבו לי בתגובות, וכמובן תנו לייק לסרטון אם אהבתם, סאבים חדשים בערוץ, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.